שלום לכם, ערב טוב. במחלקה לחקירת שוטרים הסתיימה חקירה של מי שהיה מפקד מחוז ירושלים, ניצב ניסו שחם, שנחשד בביצוע עבירות מין. היו שחשבו שזה יסתיים בהליך משמעתי בלבד, אבל ההחלטה משה נוסבאום דרמטית הרבה יותר. כן, ההחלטה מדברת על כך שניצב ניסו שחם יועמד לדין פלילי בכפוף לשימוע שאליו זומנו הערב פרקליטיו. אם אכן זה מה שיקרה, זה יהיה הקצין הבכיר ביותר במשטרה שיועמד לדין פלילי. ניצב שחם יואשם בעבירות של מעשים מגונים והטרדה מינית ב4 שוטרות, ובהפרת אמונים, במרמה והפרת אמונים, בהקשר ליחסי מין שקיים בהסכמה עם 5 שוטרות נוספות. ובסך הכל ניצב שחם נחקר 3 פעמים. ממצאי החקירה מעלים שבמהלך שירותו בתפקידים שונים, בתפקידי פיקוד שונים, הוא קשר קשר עם שוטרות צעירות ממנו, זוטרות ממנו, ניהל איתם קשרי מין בהסכמתם, אבל בניגוד לחובות ולכללים שחלים עליו. למרות הקשרים האלה, קשרי המין האלה שהיו לניסו שחם עם השוטרות, כך על פי ממצאי החקירה, הוא לא נמנע מלקבל החלטות פיקודיות בעניינן, ולכן לא מדובר במקרה של 5 השוטרות האלה בעילה אסורה בהסכמה כפי שנטען תחילה נגדו, אלא בעבירה נגיד חלשה יותר, פחותה יותר, והיא מרמה והפרת אמונים. ניסו שחם עדיין משרת במשטרה. הוא הסכים לבקשת מפכ"ל המשטרה לפני כמה חודשים לפרוש מפיקוד על משטרת ירושלים, אבל הוא עדיין על מדים, הוא עדיין משרת. אני לא יודע מה הוא מתכוון לעשות, האם הוא יתכוון לנהל את המשפט, אם יהיה משפט בהיותו שוטר או יפרוש. בכל מקרה, פרקליטותיו אומרות הערב בתגובה להחלטה של ראש מח"ש,